אנחנו ממשיכים בשאלות ברמת קושי גבוהה יותר לקראת הבחינה באופציות, אז uh, הנה השאלה הבאה. להלן מספר סוגיות הקשורות להשקעה באופציות שונות. יש להשיב לכל סוגיה בנפרד, בעצם אלו שאלות קטנות, יתרה על שאלה אחת שנשענת נדבך על נדבך. יש בזה חיסרון, אפשר להגיד, שוי, זה כמו עוד שאלות. וזה יתרון גדול, מניעת טעויות נגררות, אי-הבנה שמשפיעה על הכל, ושוב, all in all נפח סביר. אז... בואו ניגש לעניינים בגישה הסטואיסטית ונאמר. משקיע רכש אופציית כל 70 על מניה, כלומר זה לא על מדד, זה לא על מטח, אז מבחינתנו כברירת מחדל, המכפיל הוא אחת. מחיר המימוש שלה 70 שקלים, hmm. והתמורה ששולמה היא 15 שקלים. כאן צריך מאוד להיזהר. התמורה ששולמה בעד האופציה זו הפרמיה שלה. זו לא התמורה שמשלמים במימוש, אז בואו נעשה קצת סדר. כתוב כל 70, זה אומר שהסטרייק או ה-X, שווה 70. זה על מניה, כמובן שמחיר המימוש של ה-70 כתוב 70, קצת כפילות מיותרת אבל לא נורא, והתמורה ששולמה הפרמיה היא 15 שקלים. עכשיו הפוזיציה הרלוונטית היא פוזיציה של לונג רכשנו וזה הכל. אז אפשר רק לציין את זה ככה. לא חובה. טוב. אבל המשקיע עשה עוד דבר, ומה שהוא עשה זה הוא כתב שוט, אופציית קול, כאשר הסטרייק של אופציית הקול הוא דווקא 80, והעלות של האופציה, קרי הפרמיה בעדה, היא 7. מבקשים ממני להציג רווח או הפסד, כמובן מהאסטרטגיה. מטווח מחירי סגירה שבין 0 ל-140 ומרווחים של 10, ואז צריך להציג גרף וכל מיני עניינים, לאט לאט. עכשיו, דבר אחד שהוא מאוד חשוב, לכאורה השאלה הזו נראית כמו שאלה יחסית גדולה, ואז תגידו מה, שלושה סעיפים כאלה, אבל זה לא מדויק. בדרך כלל מה שקורה זה שאם אני נותן סעיף כזה שהוא יחסית גדול, אז משקלו יהיה בקירוב 10 נקודות ולא 5, ויתר הסעיפים יהיו קצרים ומהירים יותר. בואו תראו. עכשיו למרות שאולי אם אני מאוד חריף וחד, אני יכול לזהות באיזו אסטרטגיה מדובר, כל עוד באו ואמרו תבנה טבלה או רווח והפסד בטווח מחירי סגירה מסוים, הכי טוב זה להתחיל מטבלה, לראות מה קורה ברמת הטוטלים ומשם להמשיך. שוב, אם לא הייתי נותן טווח מחירי סגירה, הייתי אומר, ברוכים הבאים לשעשועון, מי רוצה לזהות את האסטרטגיה? נמצאת איתי היום חזיזי, כאלה. אז כמובן יכולתי לבוא ולנסות לפעול לפי ההגדרה של רכיבי אסטרטגיה ולהבין מה קורה. אבל כרגע עמו טבלה, או ביקשו רווחים במגוון רחב של מחירי סגירה, אני בונה לי טבלה, והטבלה תכלול. את האסתי, מחיר השוק, במועד המימוש, או הפקיעה, את הפוזיציה של הלונג long 70, כמובן אני ארצה את הרווח או ההפסד, את הפוזיציה של השורט short Call 80, נרצה את הרווח או ההפסד, וכמובן Total PL. אגב, מי שמסיבה זו או אחרת נוח לו מאוד לייצר את הכל ביחד ולא דרשתי הפרדה של רווח או הפסד מכל רכיב, זה בסדר, כלומר... להציג כך רק את התשובה עם איזשהו תחשיב תומך ליד חלק מהערכיה זה בסדר, אבל באמת זה לא הרבה יותר זמן לייצר את הרכיבים וזה מוביל להיגיון במיוחד אם יש איזושהי טעות בדרך. אז מומלץ בחום, כך עבדנו כל הסמסטר. עכשיו, טווח מחירי הסגירה הולך לנוע כאן בצורה מאוד נעימה בין הערכים של 0 ל-140, שזה קצת הרבה, ואולי תגידו, וואי, שי, אתה ממש נתניק. אתה עושה את זה באקסל, ואנחנו צריכים אשכרה לכתוב, עשר, עשרים, שלושים, ארבעים, חמישים, נכון, אבל לא יהיו המון שאלות כאלה שבהן תבנו טבלה כזו, זה די מתואם לנפח ולזמן המוקצב למבחן. וואנס עשיתי את הפעולה המאוד אמיצה וקשוחה הזו, אני מתחיל לחשוב עם עצמי איך לפעול, ואני אומר, אופציית כל שאני רוכש, זו אופציה שככל הנראה כדאי לממש אם ורק אם המחיר בשוק הוא מעל 70. זאת אומרת שכל עוד המחיר בשוק הוא עד 70, אני בסך הכל מפסיד את הפרמיה שהיא 15, וזה הכל. אוקיי שייקה, הבנתי, אתה מפסיד את הפרמיה כשאתה קונה אופציית קול עד וכולל מחיר השוק שזהה למחיר המימוש. ו... מה קורה אחר כך? או. Oh, בכל שלב עוקב, אני נהנה מתזרים חיובי, שהוא בגובה ההפרש בין מחיר השוק, להלן 80, לבין מחיר המימוש באופציה, להלן 70. אני יודע שאני עושה את זה באקסל, אבל עשינו את זה מספיק פעמים, גם ידנית. כל זה בניקוי הפרמיה. בדקו את עצמכם, 80 פחות 70 פחות 15. 90 פחות 70 פחות 15, 100 פחות 70 פחות 15, שיטילינג, גלאנסי וגלוץ. מה לגבי שורט קול 80? כאן יש כמה אפשרויות להתמודד, יקיריי ויקירותיי. אפשרות אחת אומרת, תקשיב, שייקה, כן. אני לא מבין את השורט הזה, אתה נותן למישהו אחר זכות לקנות, לה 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 לה. וזו אגב הדרך שאותה אני אוהב, היא דרך טכנית, אני מודה. אבל היא די נעימה, וגם יש מאחורי היגיון כלכלי שקצת מבהיר לנו שמשחק באופציות הוא משחק סכום אפס בסופו של יום. ואם צד אחד מרוויח, צד שני מפסיד, הוא להפך. אז בשורה התחתונה, מה שאני אוהב לעשות זה להתייחס לכל שמונים, שורט כל שמונים כתיבה, כאילו זה לונג כל שמונים קנייה. אם מדובר ברכישה רגילה, של כל 80. אני יודע שזה לא קנייה אל הכתיבה, אבל זה הצעד הראשון שאני אוהב לעבוד איתו. אז, אני יודע שכל עוד המחיר בשוק הוא עד וחולל מחיר המימוש באופציה 80, מפסידים את הפרמיה. הפרמיה שהיא 7 שקלים. עלות האופציה, הפרמיה בעדה. עד וחולל מחיר של 80. ולעומת זאת, כאשר המחיר בשוק הוא מעל מחיר המימוש באופציית הכל, בהנחה שקניתי אותה כרגע, אז אני נהנה מהפער, מההפרש, בין המחיר בשוק לבין מחיר המימוש, כמובן כרגיל בניקוי הפרמיה ששולמה. אם <אמא> לשי, יצא לך מגעיל? אתם צודקים. זה אגב אחד מהיתרונות של לעבוד ידנית ולא באקסל, כי לפעמים באקסל שוכחים משהו. בואו נראה מה עשיתי, לקחתי את ה-90, אבל לא לקחתי בחשבון את העובדה שהפרמיה היא תמיד 7 צריך להתייחס אליה בהתאם. אז 90 פחות 80 פחות 7, 100 פחות 80 פחות 7, 110 פחות 80 פחות 7, וכן הלאה וכן הלאה, אלה היו התזרימים מהאופציה הנוספת. אם הייתי קונה את אופציית הכל, יתרה על לכתוב אותה. הואיל ואני כותב את אופציית הכל ולא קונה אותה, אז כעת כל מה שאני צריך לשים לב אליו הוא שכל הערכים כאן הופכים סימן. במקום מינוס שבע עד לערך של שמונים, יהיה לי פלוס שבע. ובמקום שלוש, שלוש עשרה, עשרים ושלוש וכולי, יהיה לי... מינוס, תראו באקסל איך זה נהיה מגעיל, מינוס שלוש, מינוס שלוש עשרה, מינוס עשרים ושלוש, הפיכת סימן להקום. זהו. עכשיו, אם לא עשיתי פדיחה גדולה מדי בדרך בלי לשים לב, אני יכול כבר להגיע לרווח או ההפסד הכולל, שהוא חיבור העמודות של הרווח או הפסד מילון כל שבעים, עם שוד כל שמונים. הנה. יופי. עכשיו, אחרי שהצגתי רווח או הפסד במרווחים הראויים, אני צריך גם גרף של הרווח או ההפסד מהאסטרטגיה. יהיה מאוד מעניין, וחלק מכם אולי כבר מזהים את סוג האסטרטגיה, אבל אני אבנה את זה בשלבים, כמו שאני אוהב. אני אומר, גרף, רווח או הפסד מהאסטרטגיה נראה כך. על הציר האנכי אנחנו נציג את הרווח או ההפסד, שמאוד מאוד יפה, מאוד רומנטי, total PL, על גבי הציר האופקי אני הולך להציג את מחיר השוק, שעבור ערכיו השונים והמגוונים אני יכול להציג את הרווחים או הפסדים בהתאמה. יש לנו כאן בעצם את ה-ST. מצוין. זה מצוין מבוגר, יצא לי מצוין. טוב. ואז אני מתחיל לעבוד. עיניי הרואות שההפסד המרבי הוא מינוס שמונה. זה לא מפתיע שאם אני קונה אופציה יקרה וכותב אופציה זולה, שהפרמיה שלה יותר נמוכה, מאותו סוג, ההפרש הזה הוא ההפסד המרבי. מה זאת אומרת שאיך זה כזה ברור לך? זהו. אז כדי שזה יהיה באמת ברור, אז בהרבה מקרים אני רוצה לשרטט את האסטרטגיה או להבין מה היא, או לזכור אילו אסטרטגיות נלמדו וכן הלאה, אבל אני בהחלט יכול לתת איזו אסטרטגיה שבא לי. כאן אתם פשוט רואים. אין... מקרה אחד בעולם שבו אני מפסיד יותר משמונה. בין אם זיהיתי את האסטרטגיה כסוג מסוים של אסטרטגיה שנלמדה, שמצייתת לכלל הזה, ובין אם לאו. אז לא להילחץ, כי אני עובד לפי הנתונים, לא לפי יואו, אבל שי, אתה כתבת את זה ככה, כתבת את זה אחרת, לי, צ'יקטילי, לי לא, עובדים לאט. וגם עובדים לא בהכרח עם קנה מידה. מי שמכיר אותי יודע שאני אקום. לא רק באיך שאני נראה, אלא גם באיך שאני מאייר. אז יש לי פה מינוס שמונה, נורא כיף. וואו. והרווח המרבי הוא צנוע הרבה יותר, האמת. הרווח המרבי פה הוא שתיים. עכשיו, זה לא אומר שזה לא כדאי, כן? זה רק אומר שזה משחק של ציפיות המשקיע. ככל שמייחסים הסתברות גבוהה יותר להימצאות במיקום הרווח, כך העסקה הזו כאסטרטגיה תהיה כדאית יותר. ובכל מקרה, כאן זה שתיים. שי, זה מוכר לי, עשינו פעם אסטרטגיה כזו. קראנו לה איזה מרווח, מרווח עולה, מרווח עולה משהו, לא? סבבה, כל הכבוד, אם אתה מזהה פה משהו. אבל גם אם לא, וגם אם אני בלחץ, וגם אם שי החליט להיות צבעוני ולתת לנו אסטרטגיה, שהיא לא בדיוק אחד לאחד לנלמד, לבוא ולהציג. איפה אני במינוסים כל העת, כשאני עובר לפלוס מתישהו ונתקע על פלוס אחיד באותה רמה, במיוחד כשהטבלה מול העיניים, זה לא אמור להיות נורא כל כך גייס, אתם צריכים להיות כמה שאפשר, למרות הלחצים גמישים מחשבתית. אז כאן יצא שתיים, יופי. ואפשר לראות עוד כמה דברים. אפשר לראות שבעצם אני מתחיל לקזז את המקום של ההפסד העמוק. ולהתחיל לעבור לרווח, או להקטין את ההפסדים, החל ממחיר של 70. כלומר, נקודת st של 70 היא נקודה מאוד מעניינת מבחינתי, גם אם לא דרשתי אותה, לדעתי יש לה משמעות כלכלית והיא עוזרת להבנה, שככל ש st יהיה מעל 70, אז אני מתחיל להחזיר לאט ובעדינות חלק מכספי ההשקעה נטו של עלות האסטרטגיה, שהיא מינוס שמונה. ואז מה שקורה, כשה-ST עולה מעל 70, עולה, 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 אם ה-ST עולה כל כך חזק עד למחיר של 80, אני אשכרה כבר מגיע לרווח המרבי, והרווח המרבי פה הוא 2, ואת זה גם רואים בתרשים. אני קצת אשחק עם התרשים, פשוט כדי שיהיה לנו נוח לראות את ההבדלים בין הערכים, אז חצי שנייה. הנה. לא יודע אם אני עושה את זה עדיין מספיק טוב, אבל שיהיה. הנה. ומה שאפשר לראות, בלי קנה מידה משוגע, זה שככל הנראה, בין 70 ל-80 נמצאת נקודת האיזון המובילה לתזרים 0. אז נקודת האיזון הזו, רגע, השיפוע הוא 1, מכפיל הוא 1, כדי לעבור ממינוס 8 ל-0 כשהשיפוע חיובי. ברמה של פלוס אחת מבחינתנו, וגם רואים את זה, כי הדלתא פה עשר, והפער פה עשר, אז אני צריך להגדיל את ערך ה-ST בשמונה גל. כלומר, הערך כאן, יהיה שבעים ושמונה, בנקודת החיתוך עם הציר האופקי. עכשיו, בין אם אהבתם את הדרך שבה הצגתי את הדברים בין אם לאו, לי לא אכפת איך תעבדו. לפעמים אנחנו מציגים במהלך השיעורים כל מיני כלים טכניים לאיך מזהים. לפעמים יש כאלה שאוהבים לעבוד עם שיטות מתמטיות של שיפוע וכן הלאה, whatever. במקרה הקיצוני ביותר, חבר'ה, אם אתם רוצים לוודא שהמחיר שמצאתם כאן, בגישה כזו או אחרת, הוא אכן נקודת החיתוך, אין שום מניעה מפשוט להזין 78 ולראות מה מקבלים. כלומר, לא באקסל, אבל פשוט לחשב מחדש את רכיבי האסטרטגיה ולראות. זהו. אז האם הצגתי רווח או הפסד? כן. האם הצגתי גרף רווח והפסד? כן. האם הוא כולל נקודות מקסימום? כן, שתיים, רווח מקסימלי. האם הוא כולל מינימום? כן, מינוס שמונה, רווח מינימלי או הפסד מרבי. והאם הוא כולל נקודות חיתוך ‫עם, הציר... עם הצירים? ‫אם, yes. נקודת חיתוך במינוס שמונה עם הציר האנכי, נקודת חיתוך ב-ST78 עם הציר האופקי. לא צריך לענות במלל על הדבר הזה. אם אתם מאיירים את העקום, אתם גולדן. הדבר האחרון שצריך להשיב עליו כאן בסיפא הוא לגבי ציפיות המשקיע. ואנחנו טוענים, ציפיות המשקיע הן לשוק עולה, בסדר? ומתוך מטרה והוא מעוניין במקביל, הופ, אני את זה כך וכך, ציפיות המשקיע הן לשוק עולה, אך לא זו בלבד תכף תראו את זה, זה יהיה יותר ברור כשאני ללחץ Enter. הוא מעוניין להגביל את ההפסד במקרה שהתרחיש לא יתממש. ואת זה אני רוצה טיפה להסביר באומרי. אתם רואים שאם השוק עולה, אז המשקיע מרוויח יכול הרווחה 2 או 2, תלוי בקונטקסט, אין בעיה. אבל הרווח שלו מוגבל, אז למה שהוא יסכים? למה שלא יקנה אופציות קול, שהרווח עליה הוא בלתי מוגבל, והתשובה היא שאם הוא היה קונה רק אופציית קול, אז הפרמיה המשולמת היא 15 שקלים או אלפי שקלים, וזה מאוד יקר. לכן מה שהוא עשה, בגלל שהאמונה שלו היא שתהיה עלייה, אבל כנראה לא מאוד קיצונית, אז הוא יצר את האסטרטגיה הזו, היא נקראת אגב מרווח עולה, ואז הוא יכול להיענות מעליית המחיר, אבל הוא גם מצמצם את הפרמיות ששולמו בנטו 8 במקום 15. בסדר? כמובן, לא ביקשתי את היתרונות והחסרונות, אבל אם אני רוצה להיות פרפקט, אני גם אגיד, חסרון האסטרטגיה הוא מגבלה על סכום הרווח המרבי, במידה ואכן תחול עלייה חדה במחיר השוק של נכס הבסיס. אבל כמובן זה חיסרון שאין מה לעשות, אנחנו לגמרי... באים ומבינים אותו מתוך ההבנה שזו גם אסטרטגיה יותר זולה שחושפת אותי להפסד שהוא יותר נמוך. זה הכיוון. אז זה נדרש א', שמרגיש קצת ארוך, אבל אם לא הייתי כולל בו את כל השטויות שלי, אז הייתי אומר, טבלה, זיהוי אסטרטגיה או בלי זיהוי אסטרטגיה, תלוי בכם, לטובת תרשים, והבנת ציפיות, שמאוד עוזר פשוט לראות איפה אני ברווח, איפה אני בהפסד, מה המגבלות, ואם זיהיתי את האסטרטגיה, כאסטרטגיה ספציפית שדיברנו עליה בשיעורים, מה טוב, כי אפשר לגזור את היתרונות והציפיות משם. זה הכול. וואו, שי, ממש שיעור ארוך הפעם, יחסית לקודמים. כן, אבל זה היה הדבר המרכזי. בואו נראה מה, כתב, מה כתוב כאן, תראו. סעיף בית. משקיע קנה אופציית קול, שמחיר המימוש שלה 1,600, על מדד לונק קול, על מדד תל אביב, שמחיר המימוש שלה 1,600, והפרמיה ששולמה, כמה? 1,900. כמו כן, הוא כתב המתוק, אופציית קול, שמחיר המימוש שלה, על אותו מדד, שמחיר המימוש שלה 1,608, והפרמיה ששולמה היא 1,150. טוב. אמרו לי שמועד הפקיעה של האופציות הללו הוא זהה, ובמועד המימוש או הפקיעה המדד היה 1,630. שואלים מה הרווח או ההפסד מהאסטרטגיה, כלומר מקרה מאוד נקודתי, לא טבלה, לא גרף, תרחיש נתון, סיום סיומת. אז אני אומר לעצמי את הדבר הבא. קודם כל זה על המדד, לכן המכפיל כאן הולך להיות 100. ואז אני אבדוק מה קורה ברמת הרווח או ההפסד מכל אחת מהאופציות, אפשר גם לעשות את הכל במכה, אני אלך לאט. רווח או הפסד מקנייה של אופציית כל על המדד, מדד תל אביב 35, ‫אז PNL, long call TA 35, באופן כללי שווה. צריך את מחיר השוק, בניקוי הסטרייק, 1,600 וכולי, כל זה כפול 100, ‫מכפיל, ובניקוי הפרמיה. עכשיו זה יהיה נכון אם ורק אם. המדד ביום הפקיעה הוא גבוה יותר ממחיר המימוש באופציית הכל, אחרת פשוט מפסידים את הפרמיה, בסדר? אם sd גדול יותר מ-x, אז זו האפשרות, אחרת אם sd קטן שווה ל-x יש לי רק מינוס פרמיה וזה הכל. אז בואו ננסה להציב. בואו נראה. PNL, long call, של מה זה היה? 1600, שווה. המחיר בשוק, במועד המימוש או הפקיעה, יש לי את המדד, כן. 1630, בניקוי, הסטרייק, 1600. כפול 100, פחות הפרמיה, הפרמיה של ה-1600 הייתה 1900. בואו נראה כמה יוצא. מאוד רומנטי, 30 כפול 100 מינוס 1900, 1100. טוב, רווח לא רע. האופציה שאני כותב היא כל 1608, בואו נראה מה הייתה. אז אני מאוד אוהב, sd עדיין גדול מ-x, אני מתחיל מ-pnl של long, אפילו שכתוב פה short שזו כתיבה, ככה אני אוהב. לונג של תל אביב 35, גם לפי אותה נוסחה, הפעם זה 1630, st בשוק, פחות 1608, שזו אופציה שאני כותב. כל זה כפול 100, ובניקוי הפרמיה, אני יודע שאני מקבל את הפרמיה בתור כותב, אבל אני אוהב בהרבה מקרים קודם להסתכל על עצמי כעל קונה האופציה, ובסוף להפוך סימן, עניין של טעם. אז אני הייתי משלם, אם הייתי קונה אופציה כזו, 1150. ואז אני מקבל את 1,630 מינוס 1,608, כפול 100 מינוס 1,150. אוקיי, הרווחתי 1,050, אז קניית כל 1,600 על המדד, רווח, קניית כל 1,608 על המדד, רווח. אבל כתבנו ולכן הרווח או ההפסד הוא לא 1,050 אלא מינוס, זו דרכי לעבוד. PNL על שורט בגין אופציה למדד זה פשוט מינוס של ה-PNL על הלונג. שוב, לא חייבים לעבוד כמוני, אפשר להפוך סימנים לכל אחד מרכיבי המשנה בהגדרה, ולגמרי עניין של טעם. ולכן, all in all, ברמת האסטרטגיה, ברמת האסטרטג'י, הרווח הכולל שלי כמובן הולך להיות 1,100 פחות 1,050. זה הכל, נסמן את זה בצהוב, לבודק, כדי שלא נעים, וסיימנו את הסיפור. עכשיו, כשאתם כותבים, כמובן, אינכם צריכים לתת לי את המבוא ואת הנתונים העיקריים בצורה מתומצתת, לא. אתם באים, אתם מריצים את הנוסחה, אתם אמורים להיות מיומנים בה, גם על הלא, גם על השוט, וכל אחד בדרך שלו. הפרש וסיימתי, אין פה כלום. כלומר... לא ברמת זריזות ידיים אפשר לקצר כאן את התהליך. זהו, אני עובר לגימל, שאומר לי כך: דונקי רכש הרבה מאוד אופציות לאחרונה, אבל הוא לא כתב אופציות כלל. זכותו, מה לעשות? חברו של דונקי טוען כנגדו. יגנו, כשאתה קונה אופציות, אתה יכול להפסיד הרבה מעל הסכום שהשקעת. למשל קניתי אופציות באלף שקלים, אני יכול להפסיד גם אלפיים, שלוש או חמש. התכונן, כך אמר חברו של דונקי, לאכול לקרדה. אתם ודאי לא באמת מכירים את המונח לאכול לקרדה, כי אתם צעירים ויפים, אבל בדור שלי לאכול לקרדה זה מונח מאוד מקובל, גם באקדמיה, שהוא היה סוג של קיבוץ מילים אפשר פעם, היו קוראים לזה בדורות מתקדמים יותר, לפתוח לך את השושנה וכל מיני כאלה, ביטויים יותר וולגריים, גסים, כן? אבל אצלנו זה היה הדין. הדור שלי הוא דור של אצולה, של נועם הליכות. אצלנו לא היו אומרים, תחת... לא. היו אומרים, התכונן אדוני לאכול מן הלקרדה. שזה סוג של דג מלוח, אלה כואבים אותו, אני אישית מפחד ממנו, סיוטים בלילה, אבל להתכונן לאכול הקרדה זה משהו פחות טוב יכול לקרות. ולכן, כשחברו של דונקי אומר לו, התכונן לאכול הקרדה, מה שהוא אומר לו למעשה, אתה שילמת סכום מסוים, אבל אתה יכול להפסיד אפילו יותר מזה. התרחיש השלילי מחכה לך מעבר לפינה ועורב. והשאלה אם הוא צודק, וקצת דיברנו על זה, מרוב שהכל מתערבל לי עם השיעורים השונים, לא זוכר אפילו אם זה היה ספציפית במפגש הזה או בקודמיו, כנראה בקודמיו, ואני אומר, חברו של דונקי טועה. כאשר כל הפוזיציה מורכבת מקניית אופציות בלבד, ההפסד המרבי למשקיע הוא בגובה הפרמיות ששילם. מא... ו... Yeah. זו אגב הסיבה, סתם כהעשרה, שלטובת חשבון קניית אופציות לא צריך ביטחונות וכן הלאה, כי אם קנית, אין חשיפה נוספת מבחינת המשקיע הנגדי. זהו, אז לדעתי יש לנו כאן סעיף אחד שהיה קצת ארוך ויפה, שקצת מזכיר הרבה דברים שעשינו להערכתי, ועוד שני סעיפים, האחד הוא חישוב מתמטי, יכול להיות גם חילוץ מסוים, כמו שעשינו לאורך הסמסטר, ועוד סעיף הבנתי. שאלה ברמה סבירה מאוד, לא מאוד מורכבת, אבל סבירה. זהו, כדי לא להעיק יותר מדי, את הסרטון הזה אנחנו נעצור כאן ונראה מתי נעשה את השאלה הבאה בתור.